שלום לכולם, בסרטון זה אנחנו נמשיך לפתור תרגילים בנושא של התקפה כפולה. אני מציע לפני כל תרגיל לעצור את הסרטון ולנסות לפתור לבד, ואחרי זה, אם לא הצלחתם, אני תמיד אתן רמזים, גם אחרי הרמזים האלה אני מציע שוב פעם לעצור את הסרטון ולנסות לפתור כשאתם משתמשים ברמזים האלה, ואחרי זה להפעיל את הסרטון ולראות האם פתרתם נכון, או לגלות את הפתרון. אז לפנינו מצב ראשון, תור לבן. פה אנחנו יכולים לשים לב שהצריח נמצא מול המלך, רץ מפריע לקחת את המלכה, וגם אנחנו רואים שהמלכה מתקיפה את החייל. כרגע לקחת את החייל זה לא טוב כי המלכה לא מוגנת, אבל אם הייתה מוגנת זה היה מת. אז רמז אחד, המלכה רוצה להגיע לפה, רמז שני, צריח רוצה לקחת מלכה. אז כיצד אנחנו יוצרים התקפה, איום כפול, בעזרת רץ G8. עכשיו גם המלכה מתקפת וגם איום של מת. למשל אם שחור מכה את המלכה, לבן עושה מת. דרך להינצל ממט זה לקחת רץ, על מנת שמלכה לא תוכל לקחת ב-7, אבל אז שחור מפסיד מלכה תמורת צריח ורץ, יתרון גדול ללבן. עוברים לתרגיל הבא. תור לבן, אז כאן אנחנו יכולים לגלות, לשים לב למיקום גרוע של המלך השחור. כרגע, דווקא עכשיו, אם המלכה יכלה לדלג מעל הפרש ולהגיע ל-8 זה מת, אז אנחנו רוצים להזיז את הפרש, אבל תוך יצירת איום נוסף. אז לאן הפרש יכול לסגת על מנת לייצר איום נוסף? הפתרון הוא פרש F5, גם מהימין על המלכה וגם מהימין לעשות מת. שחור הולך או לקבל מת או להפסיד מלכה. אין אפשרות להתגונן מפני שני הימים האלה. תרגיל הבא, תור לבן. אנחנו כרגיל נסתכל על הכלים הלא מוגנים ונגלה שהצריח הזה לא מוגן, ולאן המלכה הייתה רוצה להגיע? ל-7, כשהיא מוגנת על ידי רץ וזה מת. אז כיצד אנחנו יכולים לשלב את שני הרעיונות האלה, שני הימים האלה, בעזרת מלכה F5, גם איום של צריח וגם של מת. אם צריח בורח למשל, עושים מת, ואם שחור מתגונן, חוסם דרך ופותח דרך למילוט למלך, אבל זה עולה לו בצריח. עוברים לתרגיל הבא. תור לבן, גם כאן הצריח השחור לא מוגן. לאיזה מקום המלכה הייתה רוצה להגיע? ל-G7, כשהיא מוגנת על ידי פרש. אז כיצד אפשר להשתמש בשני הרעיונות האלה? בעזרת מלכה G5, מלכה יורה לכל כיוון, התקפה כפולה, ושחור מפסיד צריח. תרגיל הבא, תור לבן, המלך השחור בפינה, אנחנו רוצים לייצר איום של מת, צריך לקחת ממנו את המקום הזה שכרגע פנוי בשבילו, וגם הצריח יכול להיות מותקף על ידי רץ. אז כיצד הפרש קופץ וגם מאיים לעשות מת וגם לפתוח דרך לרץ? הפתרון הוא פרש F6, הפרש מצד אחד פתח לחסום לרץ, ומצד שני לקח את המקום הזה מהמלך. למשל אם צריח בורח, לבן עושה מת באחד, וכמובן ששחור יכל לחסום. עכשיו אנחנו לא יכולים לעשות מת, אנחנו יכולים לקחת צריח. ועוברים לתרגיל אחרון, תור. זה התרגיל, תור לבן. הצריח שחור לא מוגן, והמלכה הייתה רוצה להגיע ל-H7. אז כיצד אפשר לשלב את שני ימים? בעזרת מלכה E4, מלכה מאיימת גם על הצריח וגם על מת.
עם שחור קוסם, מפסיד את הצריח. אז אנחנו מסיימים בזה את הסרטון שלנו. כרגיל אני קורא לכולם לשים לייקים מי שאהב את הסרטון והסרטון עזר לו, ולהירשם לערוץ מי שעוד לא עשה את זה קודם, ומקווה לראות אתכם שוב. להתראות לכולם.